אני רוצה להתחיל את הדיבור על הספר, להזמין את המשורר והמתרגם ליאור שטרנברג. ליאור, בוא תצטרף. ערב טוב לכולם. כשיאלי הציע לי לבוא לדבר על הספר של אורית, אז אני כמובן מיד אמרתי כן, כי את אורית ואת השירה של אורית אני מכיר מהרבה מאוד שנים ומאוד מאוד אוהב. אבל כשהתחלתי להכין את עצמי להיום, הבנתי שזאת משימה לא פשוטה, כי באמת, כמו שגם יאלי אמרה, זה ספר, וזה ברור, ספר מאוד מאוד קשה, גם בתכנים שלו, אז קשה להיכנס ולדבר. אז אני מצאתי לעצמי איזה דרך של להגיע לערש, דרך מה שאורית עושה דומה בשני הספרים הקודמים שלה, בסמיכות וב-20 נערות לקנה, כי בערש זה באמת הדבר הגדול והנורא של מות האם, אבל זה לא הפעם הראשונה שאורית מתמודדת עם דברים מהסוג הזה, עם הנורא ועם המאיים ועם הכיליון שלנו כבני אדם, ולעמוד מול אנשים קרובים שאתה רואה אותם הולכים לעולמם או פשוט מזקינים. ובשני הספרים הראשונים יש לה כמה שירים, גם שילוב של קשים ומדהימים על סבא וסבתא, ואני רוצה להתחיל רגע מהם ואז להגיע להראות קצת ממה שהיא עושה בערש, ואני מניח שמי שידברו אחריי יעשו עוד. ב-20 נערות לקנה, שהוא הספר הראשון, יש מחזור שנקרא סבתא, ואני אקרא את החלק השני שלו, ואז אני אגיד על זה כמה מילים. לאט גדלה השכחה בראשה של סבתי, ומילותיה יצאו לעולם כמו מי ורדים, היוצאים מן הפרח אל הבקבוק שלא על מנת לחזור. כשהחום עלה, החלה בוכה, מבקשת סליחה על שהיא מפריעה לשגרת חיינו. אינני יודעת דרכים לבקש מחילה שלא חיבקתי אותה אז כשאמרה, אלא רק השבתי מילים. סבתא, סבתא, שענקתי מאצבעות ידייך גזר מתוק, שובי ואחזה בך. בבית החולים הכתיבה מתכון לחלב ציפורים. שתי הנכדות כתבו, חלל החדר נמלא הונגרים. גפרור שחור נצמד לגוף גפור בוער, וגופו העצי משיב בעירה קצרה, שובי ואחזה בך. מה שאפשר כבר לראות כאן, ואני מקווה שאני צריך לראות את זה גם בשירים הבאים, זה את השילוב הזה בין היכולת לעמוד מול משהו שהוא קשה מאוד, סבתא שהיא אישה מבוגרת והזיכרון הולך לה ואולי כבר קשה לתקשר איתה, ולעשות את זה מצד אחד בפתיחות מוחלטת ובכנות מוחלטת בכתיבה, אבל למצוא את הדרך לדבר על זה, גם למצוא את השפה הפואטית הנכונה, את הדימויים, גם את היופי, כלומר להכניס איזשהו יופי גם לתוך המקום המפחיד הזה. אז, ועכשיו, השילוב הזה, אני אראה שהוא נמצא גם בערש, אבל לפני כן, מתוך סמיכות של הספר השני, שעוסק בהרבה מאוד נושאים, גם בבית, בילדים, במשפחה, באהבה, והוא גם עוסק בדמות של הסבא. ויש פה מחזור, אני אקרא רק את השיר הראשון, אבל אני חושב שאתם תראו שיש בו את אותה עמדה של אינטימיות מאוד גדולה, שאני מאוד מעריך את זה, כלומר גם מול האדם, היכולת להיות קרובה אליו, וגם מול הידיעה שהוא כבר איש זקן. ואז מה שקורה זה שהיא מביאה את האיש הזה פנימה אל תוך השיר בצורה מאוד אותנטית. שוב אני מסרבת, המחזור נקרא נסיעה, זה החלק הראשון שלו. שוב אני מסרבת לבקשתך לקחת אותך למרחקים. אתה שהיית מהיר מן המילים, נשרח אחריהן כעת, בלי יכולת לטבוע. ניסה כשתרשה לי בריאותך, אני אומרת, ושנינו מדמיינים מחלה או סחרחורת קשה. ניסה בשבוע הבא, אני אומרת, והיד הרועדת תחתי אחותה מפסיקה פתאום לרעוד. ונדמה שעדיף בכלל להישמר מהשמש, להאט את הפריחה.
והעון הרב הבל, וראשו של דוד היה כבד לו בזקנתו, הרבה יותר מראשו הכרות של גוליית שחזיק פעם בשדה. אין לנו זמן רב, אתה אומר, והעברית שלך נשלחת כמו מחבת ומחכה. אם אגש, ארחש ממנה. אין לנו זמן. אני משימה את עצמי כלא מקשיבה, וכבר פותחת לך את הדלת ומחליקה אותך פנימה. חולצתך יפה, פניך טובים, אנחנו נוסעים בחלונות פתוחים, ואתה מתנופף כמו דגל לבן, כמו דגל לבן וחגיגי. בארס, כשהיא מגיעה לארס, אז שוב, מה שאני ראיתי זה שאורית משתדלת להפעיל טקטיקות דומות כדי לדבר, כלומר חייבים, כאילו התחושה היא שחייבים לדבר על זה, וזה גם בלתי נסבל לדבר על זה. אז איך עושים את זה? כלומר, איך מדברים באופן ישיר ואינטימי עם הדבר הזה, שזה חלק ממנו זה המחלה והידיעה של הסופניות של המחלה, ואחר כך הידיעה של המוות עצמו. ומה שאני רוצה לנסות להראות זה ששוב הדרך היא דרך מעורבת של מצד אחד שוב דיבור כנה חשוף לחלוטין, ומצד שני איזו הליכה כל פעם לאפשרויות שהשירה והעולם נותנים כדי לדבר על זה. ואני אקרא שיר שאין לו כותרת, הוא מתחיל במילים האם אפרודיטה ישבה, ואני רק אקדים כי הוא קצת קשה אולי להבנה בשמיעה. הוא מורכב מהרבה מאוד סוגריים, סוגריים שמתחילים ולא נגמרים, וסוגריים בתוך סוגריים כשכל פעם מתחיל עוד רעיון ועוד רעיון ועוד מחשבה ודיבורים ממקומות שונים, וזה נראה כמו משהו כאוטי לחלוטין, ואני מניח שזאת הכוונה. ותשימו לב ממש לשורות האחרונות כשבהם פתאום היא פשוט אומרת מה היא עשתה או מה היא ניסתה לעשות בשיר הזה. האם אפרודיטה ישבה מוחבצת ככה על הספה? האם אתנה או הרה אולי מחובצת על הספה, מחזיקה את הטלפון ולא מתקשרת? וארוס, האם הוא ראה את אמא שלו ככה קטנה מהטיפולים? אולי נצא בצד השני שכל זה. צריך להיכנס למחלקה. אל תאיצו בנו. תפוח הזהב היה שלנו ולו לדקה. בית קטן ואולימפוס מעט על האדמה. צריך לוותר על אלת היופי תמורת אלת המלחמה. התפוח ממשיך להתקלף ולהתקלף. משהו קרה וצריך לוותר על הכל תמורת חיי נצח. מה זה ראשי התיבות של סיטי? איפה העיר שאמא שלי תגור בה? צריך להיכנס לטיפול נמרץ. מי האדריכל שבנה גורדי שחקים הפוכים, צומחים פנימה, לאיזו העמקה? איפה התפוח? הכל קליפה. ארוס המסכן שלא ייגמר לעולם, ויצטרך לזכור את כל זה לפני שהוא נרדם, שוב ושוב חוזר אליו, בבוקר מקסם, בערב השב. הדופק ממשיך לרדת. ושעה גזירת על מוות, רשעה גזירת עכשיו. אמור לי מאמך, לא תהיה עוד החייאה. ואומר לך לאיזה בית עד אינסוף אתה שב ובודק אם יש עוד אור. גם כשאין כבר איש בבית, מעבר באת ואל עבר תחזור. שב ובודק אם יש עוד אור. כמה ציטוטים בשיר אחד שלא לדבר על חצי מיתולוגיה. מה את מנסה להראות? הייתה בטח שואלת. לא מנסה להראות, הייתי בטח עונה. מנסה בכל כוחי להסתיר. ושוב, הכל הולך באמת לשורות האחרונות, אחרי כל הגודש הכאוטי הזה, ובאמת העולמות שמתערבבים, הציטוטים המיתולוגיה והפרפרזות על פתגמים, והאמירות פתאום המאוד בוטות לגבי הטיפול והתקדמות הטיפול, ועוד פעם הידיעה שהטיפול לא מועיל, ובסוף היא נותנת לאמא להגיד את מה שהיא חושבת. זאת אומרת, מה את מנסה להגיד, מה את מנסה להראות? להסתיר. וזה בדיוק המתח הזה, בדיוק בכל מקרה בשירה, אבל ספציפית אולי כשמדברים על דברים נוראים מהסוג הזה של אני אומרת, אבל אני יכולה להגיד את זה רק אם אני מחפשת לי קצת את ההסתרות האלה. אני מדבר על אפרודיטה, על ארוס, ואז אני אמצא את הדרך לדבר גם על הסיטי ועל
על כל מה שקשור בזה. אני רוצה לדבר על עוד שיר ועל עוד סוף של שיר. שיר שנקרא מפתחות, שהוא שיר שכבר אחרי, כלומר הוא שיר שעוסק בבית הקברות, בביקור בבית הקברות, וגם בו יש את המתח החזק הזה בין מה שחי, גם מה שהיה לי אמרה קודם, בין מה שחי ובין מה שמת, בין מה שנגמר ובין מה שימשיך. זה מצד אחד, מצד שני גם כן עוד פעם המתח בין הדברים טריוויאליים, רשימות של דברים שהם זיכרונות מאוד קונקרטיים מהאימא, והעמידה מול הקבר. ואז העניין הזה של המפתחות, ששוב זה הדבר, אחד הדברים אולי הכי בנאליים, אנחנו כל הזמן מסתובבים עם מפתחות בתיק, בכיס, ושוכחים את הסמליות של המפתחות כדבר שפותח, יכול לפתוח, ועל זה השיר. מפתחות. אני מתקרבת אלייך בשבילים, בת 40 ועדיין מדלגת. ואיך תליני עליי שכל החדווה הזו מידייך. הערות בכתב יד על מתכון, קלמנטינות כלופות, גרביים סדורים מכביסה, שנים בפרך של האהבה, עד שעשית מה שרק אם אמיתית יכולה. הולדת לי את העולם כאח. אני רוחנת לנשק את פנייך, להסמיך את עוני לעינך, וצרור מפתחות נשמט כבד מכיסי, נפרס על האבן כמו זר. ראי, אני אומרת, כמה מתפרט ממני שהתפרטתי ממך. אפילו בשעתנו הקשה אין לנו אלא להוסיף ולפתוח. אפילו עכשיו אי אפשר שלא נוסיף וניכנס. וזה מין כוח של עמידה אופטימית, אני חושב, ומלאת חיים, דווקא מול המוות, בשני דברים, גם בזה שהמפתחות ברגע מסוים פתאום הופכים להיות זר, כלומר האופן שבו הם מתפזרים, נפרסים על אבן המצבה, עד כמה שזה מצמרר, פתאום זה מזכיר איזשהו זר פרחים, וגם הייעוד של המפתחות נכנס לתודעה כמשהו שיכול לפתוח, ואז אמירה, כן, אנחנו חייבים להמשיך, כלומר חיים בעצם ממשיכים, וזה שוב נעשה דרך דיבור עם האמא, שכבר לא יכולה לענות, אבל הבת חייבת לדבר. השיר האחרון בספר הוא שיר ארוך, אני לא אקרא את כולו, הוא סוגר את כל הספר באופן מאוד מקיף, מאוד דרמטי, והוא מורכב מאיזה מין, אני מבין איזה מין שחזור של הלוויה יחד עם הרבה מאוד מחשבות שקשורות בכיוונים שונים. והאופן שבו הוא מסתיים עוד פעם הוא הרגע שבו החיבור הזה בין החיים והמוות נכנס. וגם בו יש עוד פעם את הדיבור הזה לאמא. במרחקים כבר קשה לשמוע. אמא, אל תעזבי אותי. אבל הפרטי כבר נפרע. אותיות שמה מתפרקות לחיצים הנפוצים שוב ושוב להצביע. מי מלבדי ראוי להורות העיניים? ואם תנצל נינתה, הזרות מקלה עליה להיפרד. היא מרפה את ידה בתוך ההמון. אמא, אני מבקשת אותך. במרחקים הדשא הולך ומאפיר, הגבעולים מתרככים, ביתה משתתקת, פרחי נס הלילה נפתחים, נס הפריחה גדול מנס הפרחים. ושוב, גם הדיבור אל האם, דיבור שיש בו משהו גם דתי, כן, קצת מזכרת, אל תעזבי אותי, ואחר כך עוד אמירה שהיא כפולת משמעות, אני מבקשת אותך, זה כמו כשפונים לבן אדם שהוא בחיים, תעשה לי טובה, בבקשה, אבל זה גם אני מבקשת אותך, אני מחפשת אותך. ואז ההתבוננות הזאת על הפרחים, כן, הפרחים שנפתחים, והפרדוקס הזה בשורה שאני הולך איתו, והוא גם, אני מניח שהוא לא במקרה מסיים את הספר כולו, נס הפריחה גדול מנס הפרחים, שזה לכאורה כאילו להגיד את אותו דבר, הפריחה והפרחים זה אותו דבר, אבל היא מפרידה, אומרת נס הפריחה הוא גדול יותר, הפרחים אולי ימותו מתישהו, אבל הרעיון של הפריחה, של החיים, ממשיך, וככה הספר מסתיים בחיים. תודה רבה.